תוכניות. בסדר. אנחנו ממשיכים לפאנל שאחריו, אנחנו נצא להפסקה קצרה. אני גם אציג אותו בקצרה. אז לא מעט מהמתח בין מגזרים שונים באוכלוסייה בישראל מתנקז לפתחו של השלטון המוניציפלי. זה לא חייב להיות דו-קרב מובהק וקשה, כמו זה שאנחנו רואים בחודשים האחרונים בין שר הפנים דרעי לבין ראש עיריית טבריה רון קובי, שאפילו הודיע לאחרונה שהוא מבטל את החוף הנפרד בעיר. זה יכול להיות משהו קטן בהרבה, משהו קטן בהרבה שגורם לתושבים בעיר להרגיש שמרקם החיים שלהם נמצא תחת איום, שמישהו שינה את החוקים בלי להתייעץ איתם, בלי להודיע להם. אז איך מכריעים מחלוקות כאלה בדרך של אחריות לאומית, והאם זה תמיד מתאפשר? זה הנושא של המושב הבא. אני שמחה להזמין לשיחה את טל אוחנה, ראש מועצת ירוחם. בהחלט, בהחלט. ראש העיר בת ים, צביקה ברוט. אבי גרובר, ראש עיריית רמת השרון. ורחמים מלול, ראש עיריית רחובות.